going down, no, they're gonna give it all the change. To call me on my cell phone. Play nice when you need my love. Call me on my cell phone. What's Alo. Abi. טוב, אז מה קורה חברים? היינו בצ'אט חברים ו... יאללה, מוכנים לשידור? סבבה. טוב, האפליקציה הזאת זה אפליקציה שפשוט עושה לך סאונד מטורף, אתה לא מבין, זה אפליקציה שווה. פשוט קולט איזה אוזניות אתה משתמש בהן, ועושה לך באסים, הכל מטורף. פלוס זה שיש כאילו, בפלאפון שלי מין דבר כזה שאתה... כל צליל כאילו, כל תדר שאתה לא שומע, זה פשוט אתה לא עושה מבחן כזה, וכל תדר שאתה לא מסוגל לשמוע, זה פשוט מעלים לך, ואז אתה שומע ממש ברמה גבוהה. אז יאללה, בוא נראה לך את הסרטון. לפני שאנחנו רואים את הסרטון חברים, תעשו בלייק, תנו בפעמון, תנו בגנג, ותסאבסקריבו. בואו נתחיל בסרטון. יאללה. שנייה. What the fuck?
שלא לא שמעתי כלום. למה זה עושה את זה? למה זה עושה? אם זה נותן באמת לשמוע, זה מוזר כאילו. אבל אני לא יכול כאילו. אתה מבין, אני לא יכול לעשות את זה כאילו. כאילו, אתה מבין, בכל הסרטון יש דברים כאילו ש... נראה לי תהיה חבל, מה אתה אומר? נראה לי תהיה חבל. מודים, תמחקו את הילד הזה, תמחקו את מה שהוא עושה, הילד הזה. נגיד למודים שתמחקו לך את התגובות, תתנו לך הבא. וגם, טיימר.